כן. מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה עם המסגד? יישבר. אם מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. דיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא... ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? קצת זעם. זעם? אה? מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? מרחמה, למה אתה מרחם עליו כשאומרים את חילוני? מה הוא מפסיד? הוא לא הולך לדעת כאן כולם. כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים? לא כולם חרדים. יש ערבים חלק חרדים. כולם יהודים, יש גם ערבים שהם עובדים. תהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמחווה, כל הערבים ימותו. וחלק מהם יהיו עבדים. תודה, תשמע את כל הסיפור.